דנון מתנגד לעסקה, דווקא אותו צריך לחבר, לשכנע, שיהיה חבר שלנו, ושיעשה דברים בתור חבר למען גלעד שליט. לא צריך לשכנע את מי שמשוכנע. צריך לשכנע את מי שקשה, ויש לו אג'נדה, לכל אחד, וזכותו שתהיה לו אג'נדה, לשכנע את אלה שיש להם אג'נדה אחרת. ודני דנון כרגע משרת מטרה שהחוק אומר ככה בפירוש, מניעת תנאי VIP למחבלים ששייכים לארגון טרור, שלא נותן לחייל שלנו את הזכות המינימלית כולל צלב אדום. ספציפית, נכון דני? החוק מדבר ספציפית. רבותיי, גלעד שליט יצא להגן על המדינה, יצא להגן על הימין ועל השמאל, יצא להגן על החרדים ועל החילונים. מי שעושה את זה במאבק של שמאל, טועה. אחת הסיבות דני שהגענו לפה, כי הרבה חבר'ה ימנים פתאום התחילו לכתוב לי, יופי, אתם לא שמאלנים. יש איזה מין סטיגמה כזאת של שמאלנים שפועלים למען גלעד, וימנים פועלים נגד חמאס. ואנחנו פשוט, בעזרתך ובעזרת החברים שלנו, מראים שאנחנו עם אחד, מלוכד, ונמשיך לשתף פעולה, ואני מקווה שנצליח עכשיו גם לדחוף את הצעד החוק. דני דנון, בבקשה. בוקר טוב לכולם. אנחנו נפגשים פה שוב לצערי. הזמן עובר, גלעד בשבי, ואנחנו ממשיכים במאמצים. אני יצא לי מאז הפעם האחרונה שהיינו פה לבקר בעוד בית מעצר בכלא גלבוע ולהיכנס לתאים של האסירים הביטחוניים, והזדעזעתי מהתמונות שראיתי שם. תנאי VIP, תנאי קייטנה, משחקים פינג פונג, קנטינה שיש להם חופשית כל היום, שליחות פוך, לא לובשים מדים. כשאני שואל את המנהל בית הסוהר על מה זה צריך להיות, הוא אומר, התפקיד שאני קיבלתי הוא לוודא שהם לא בורחים. התפקיד שלי הוא לא לדאוג לגבי תנאים טובים או לא טובים. להפך, אני רוצה שהם יאכלו טוב, ויהיו רגועים, ויקבלו ספרים וביקורים, והנושא הזה מקומם, ולכן אנחנו פה היום ממשיכים במאבק להילחם על הצדק. והצדק הוא שכל עוד גלעד שליט לא מקבל את הדבר הבסיסי, שהוא ביקור של נציג צלב אדום, ביקור של משפחה, משפחות של אסירי החמאס לא יקבלו את הביקורים האלו. ראינו לפני כמה דקות מספר אנשים שנכנסים, בהמשך היום מגיעים פה אוטובוסים, זה מקומם, זה מעצבן, זה לא צודק, ואנחנו צריכים לשנות את זה. הצעת החוק שהגשתי מתקדמת, אבל מתקדמת לאט מדי. היא עברה בקריאה טרומית בכנסת, הגיעה לוועדת הפנים, ולמרות התנגדות של משרד ראש הממשלה, אנחנו מקדמים את תהליכי החקיקה. וההתנגדות לכך באה מקולות שבאים ואומרים לנו, תחכו, תחכו, כי אם אתם תעבירו את החוק עכשיו, זה עלול לפגוע במשא ומתן. עכשיו, כשזה קרה לפני מספר חודשים, עוד הסכמנו להקשיב גם לחגי הדת, גם לראש הממשלה, אבל הזמן עובר, שום דבר לא קורה, ואם היה משא ומתן, אז אולי היינו באים ואומרים, נשים את החוק בצד וחוקק אותו אחרי שגלעד יחזור הביתה, למען יראו ויראו בעתיד. אבל לא קורה לצערי שום דבר, ולכן אני בא ואומר, צריך להפסיק את הקייטנה הזאת. קייטנה, אתם לא רואים מה קורה בפנים. קייטנה, תנאי VIP, ואחת הסיבות שלא הסתיימה העסקה בשלהי כהונתו של ראש הממשלה אולמרט, היא שהנהגת האסירים הוציאה הודעה שהיא לא מוכנה לקדם את העסקה. עכשיו, זה נוח מאוד שאתה יושב פה ורואה את המשפחה שלך פעם בשבוע, ויש לך גישה חופשית לקנטינה, ואתה חי חיים נוחים מאוד, ואתה אומר, לא נורא, נחכה עוד שנה, עוד שנתיים, נחמיר את העמדות שלנו. ולכן אני בא ואומר היום, ואני מפה אני קורא לראש הממשלה נתניהו, אני חבר במפלגתו, חבר בסיעתו, צריך לדבר עם החמאס בשפה שהם מבינים. והשפה שהם מבינים זה להפסיק את כל התנאי ה-VIP, להפסיק את הביקורים, את הטלוויזיה, את הלימודים, את הספורט, טלפון נייד, אסור להם לפי התקנות, אבל בפועל זה קורה. וצריך להסביר להם שאנחנו לא מוכנים לכך יותר, ואני מאמין שברגע שנקשיח את התנאים אנחנו נראה גם האצה במשא ומתן של ראש גלעד שליט. ומגן, אני לא הבעתי עמדה, חייל לבוא, כרגע אנחנו לא מגיעים למצב שמניחים נפקה בפנינו, כיוון שמי שיושב שם מחליט, לא מחליטים ברמאללה ולא מחליטים ברצועת עזה, מחליטים, לא הבעתי עמדה לעסקה, מי שמחליט למי שיושב פה, וההנהגה הזאת היום אין עליה שום לחץ אמיתי להחליט, ואין שום לחץ אמיתי, ולכן אנחנו צריכים להפעיל את הלחץ הזה, ואני פה כבר פעם שלישית, ואני אבוא כמה פעמים שצריך לפה, וגם אתם, אני מודה לכם על ההתמדה, כי זה לא רק בשביל גלעד, זה בשביל מדינת ישראל. גלעד הוא סמל, גלעד הוא סמל, הוא
הסמל של מדינת ישראל, ואנחנו נאבקים פה למען הצדק של מדינת ישראל. לכן אני רוצה לחזק אתכם, וגם יותר שתחזקו אותנו. צריך שתבואו לכנסת, שתדברו עם חברי הכנסת, תגיעו לראש הממשלה, כמה שזה קשה, מגן. ואני יודע שזה קשה, אבל צריך את הלחץ שלכם גם. כשאני פועל ונאבק מול הגופים הבירוקרטיים, הם צריכים לראות את הלחץ הזה. ואי אפשר שמצד אחד יבואו ויגידו לי, אם תמתינו עם זה כי יש משהו שקורה, ומצד שני יגידו, אנחנו לא יודעים מה לעשות פה. ולא מסתדר, ולכן אני אומר, אם אין היום עסקה שמונחת על השולחן, ויש משא ומתן מתקדם, אני לא יודע, אני לא רואה את זה, צריך להחמיר את התנאים באופן מיידי. אם היום הייתה פה עסקה, והיינו רואים שיש לוחות זמנים, הייתי מסכים להמתין עם החקיקה, גלעד יחזור, ואז אפשר להמשיך בחקיקה הזאת. חקיקה חשובה למדינת ישראל, גם אחרי שגלעד יחזור הביתה. שכל ארגון טרור שיחטוף אזרח או חייל ישראלי ידע שברגע שהוא חטף, האסירים שלו, של אותו ארגון, והחוק אומר לא כל האסירים, האסירים של הג'יהאד, לדוגמה, או של הפתח, אני לא בעד להפסיק להם את הביקורים. להפך, אני בעד לאפשר להם את הביקורים. אבל אסירי חמאס שמסומנים, מקבלים הקצבה מהחמאס, יש להם אגף נפרד והכל, הם ספציפית צריכים להרגיש את הקצרה. אני רוצה להודות לכם. נכון. עכשיו את רואה שזה משקולים אותו. לכן גם לא מעבירים את החוק, כי המדינה הרי טוענת, לא צריך להעביר חוק. אין חוק לתנאי DAT, אין דבר כזה. יש תנאי חוק של הסכמי ג'נבה, והם צריכים לקבל את כל התנאים של הסכמי ג'נבה. לכן ההתנגדות להעברת החוק, כבר מה פתאום להעביר חוק ש... ההתנגדות המקורית הייתה משני גורמים, של שירות בתי הסוהר, שלא רצה התערבות. ולא אמר שאין צורך בחוק. כי זה קל להם להעניק ככה. והתנגדות שנייה עם משרד ראש הממשלה. על שירות בתי הסוהר התגברנו. הם לא מסכימים, הם לא רוצים, אבל לא כל דבר אנחנו צריכים להסכים איתם. אז זה לא הבעיה. הבעיה שלנו היא התנגדות של משרד ראש הממשלה, שמנהלים את המסע ומתן, שכל פעם באים ואומרים, זה עלול לפגוע. אני לא יכול להיות מצב, לא יכול להיות מצב, שאסירים שמשתייכים לארגון טרור, יקבלו ביקורים, יקבלו ביקורים, אז אני חוזר על זה, יקבלו ביקורים גם של הצלב האדום, את כל התנאים שהזכרת, וחייל שלנו עד היום, אף אחד לא ראה אותה, אף אחד לא יודע, אף גורם לא יודע מדוע לא לחתוך את זה, לא יודע. שאלה אחת שלא עונה, ואני חייב שאני בא מרחוק. אתה בעיניים, דיוק, אתה לא רק. אחת השאלות הנוקבות היא מדוע לא שומעים אותך בתקשורת, אין כאן תקשורת עכשיו. נאמני בחייך, לא עובר שום דבר לתקשורת, עובר לפייסבוק. מדוע לא שומעים אותך בתקשורת מילים נחרצות כמו שאמרת פה? אני לא רוצה לחזור עליהם, אני גם לא רוצה לחזור לשכנע את המשוכנעים מדוע כאן צריך לתת את התנאים של הסכמי ג'נבה, ומדוע לא צריך להעביר דולרים לעזה, כי גם על זה אתה מסכים. אבל מדוע לא שומעים אותך? לא רק בעברת החוק, רק החוק, אני יודעת, גם שלך וגם של טיפי חוטובלי בנושא העברת הדולרים לעזה, היא בתוך הכנסת. לא שומעים אותה מחוץ לכנסת, לא שומעים אותה בתקשורת. כי אחד הדברים שאני רוצה ממך תשובה לשאלה, היא איך להביא את ראש הממשלה שיגיב וייתן תשובה לשאילתות. כל ישיבת כנסת, מדוע? תנאי האסירים הם כאלה, מדוע מעבירים דולרים לעזה, שזה למעשה, זה לא משנה אם זה צינור. זה כמעט יותר נורא מבגידה. אנחנו נותנים להם את הנשק, הם חוזרים אלינו עם הטילים. אנחנו נותנים להם את הדולרים, הם בזה הטילים עלינו, והם נותנים את כל המשכורות למנהיגות החמאס שלהם, וגם למה שיש כאן לאסירים. ולכן מה שאתה אומר, זו ההנהגה שקורית. עכשיו זה... אני בכל רמה חבריי בעד העסקה, אבל אני חושבת שזה יחזק את ההליכה לעסקה, ואולי לעסקה שראש הממשלה יכול לעמוד בה, אבל לעסקה, לעסקה שבסופו של דבר, ואני רק דורשת ממך את השאלה, מדוע אתה לא שואל כל שבוע שאילתה בכנסת, או שאילתה כתובה לתקשורת לראש הממשלה, תגיד לנו מה כן, לא רק מה לא, אלא מה כן, והכנת בו התוצאה אחרי 5 שנים שגלעד יושב בשבי. אורנה, אני מדבר בכל מקום. אני מתחבר שאין פה תקשורת. אז אני הייתי שמח, הייתי בתוכניות שונות, לא זאת לקירשנבאום, ואני גם שמח בכל מקום לבוא ולהתראיין על המקרים האלה.
גם דיברתי איתך לנושא העברת הכספים, צריך לעשות את זה ציבורי, כי זה מסר שעובר לציבור בישראל. אני חושב שהממשלה עשתה טעות, שר האוצר וראש הממשלה טעו בהחלטה שלהם, כי אני הייתי בקונגרס בארצות הברית, דיברתי עם חברי קונגרס לעצור הקצבות לרשות הפלסטינית, הקצבות מארצות הברית וסיוע הומניטרי שעובר כמו בזמן שאנחנו בעצמנו מעבירים דולרים לחמאס. לחמאס, זה בעייתי מאוד. זה בגידה, ואני, זה ממש בגידה. בכל מקום, אשמח לדבר, אשמח להגיע, אתם תזמינו אותי, אני אבוא. לא, אנחנו רוצים שנדבר בתקשורת. אני גם בתקשורת. תבוא גם ביום חמישי לצבע האדום. בכל מקום שאני אוכל אני אבוא ואני אדבר ואני אשאל. ואני ידוע כי מישהו אומר את עמדותיי, אם אתם אוהבים או לא אוהבים, או ראש הממשלה אוהב או לא אוהב, ואני אמשיך לומר כך. אני רוצה לומר מילה לדני לפני שהוא הולך. חברים, אנחנו נאבקים למען השבתו של גלעד שליט, קודם כל. ודני אמר פה משהו שאולי נותן זרקור מאוד מאוד חיובי לגבי הגישה שלו, כי השבתו של גלעד תגיע לישיבת ממשלה להצבעה. דיברתי עם דני כמה פעמים. אני יכול להגיד שדני אמר לי, הבטחתי עם משפחת שליט שאני לא אתנגד, שאני לא אתבטא בתקשורת. דני עכשיו אמר שכשתהיה עסקה הוא יביע את דעתו. זאת אומרת, יש פה סימן שאלה עדיין, הוא לא מתנגד לכל מי ששומע, ואני מנסה לחבק אותך אלינו בחיבוקו, ואני יודע שאני אעשה לך את זה. אני רוצה שלא תתנגד. הוא אמר ככה, תוך כדי, אם לא שמתם לב, שהוא לא יתנגד לעסקה, כי אין עסקה. כשתהיה עסקה, נבוא לך לפוס קפה. גם רבי יעלון אמר שיש עסקה שאותה אפשר לקבל. יש להם הסתייגות מסוימת. צריך לבחון את אותה הסתייגות ולראות, אבל צריך לקיים לחצים כדי שתהיה עסקה. אנחנו האחריות שלנו, שלכם וגם שלי, להמשיך בלחצים, להמשיך לדבר, להמשיך לקנות, כי אם לא, המשך הגדול, שזה יהיה אסון כמו עם רון ארד. ולכן החובה שלנו היא לדבר ולהילחם, ואני מזמין אתכם, דרך אגב, אני הולך להילחם על הדיון הבא בוועדת הפנים שיתקיים, אני מקווה בשבוע הבא, לבוא לדיון עצמו וללחוץ על חברי הכנסת. אני הייתם בדיונים קודמים גם, אנחנו נעשה. תודה רבה לכם, יישר כוח. תודה רבה לך, אני רק רוצה לספר לך שאתמול, ביום ראשון, הייתי עם החטישים בכנסת, בערוץ הכנסת, וכל פעם שאני עומד על כך להיכנס עם הסמל הזה, עושים לי את הקשיים נוראים. אני חייב להגיע למצב שאני אומר, רבותיי, אני חוזר חברה, לא הולך להתחייב. לא, מודיע מה עושה, אתה מבין? אני חושב שאני אכנס עם חוצה כזו.